בוקר טוב לכולם, שבוע טוב, תודה שהצטרפתם אליי. היום יום ראשון, ה-17 ליוני 2018, ואנחנו עם הסקירה הראשונה להיום, סקירה על מניות מבחרות מישראל. בואו נעבור לתוכנת ג'ק בר אלרט. על המסך אנחנו רואים את תוכנת ג'ק בר אלרט, בעזרתה אני יכול לצפות בכל הנכסים שמשתתפים בדוח הזה. אני מבצע כאן אימפורט קובץ מהאתר, מה שמאפשר לי לא להוריד את הקבצים אליי למחשב, ואני יכול לראות כאן את התאריך של היום ולפתוח את טבלת מניות ישראל מלאה, אישור, ולמעשה קיבלתי כאן 456 מניות, שהן למעשה כל מניות הבורסה הישראלית. זאת אומרת, אין כאן איזשהו סינון, לכן אני חייב תמיד להסתכל על מחזורי המסחר של המניה, כי לפחות לחצי מהמניות שיש כאן אין מחזורי מסחר שמאפשרים השקעה במניה. אנחנו נעבור אל האסטרטגיה הראשונה, אני נלחץ כאן על התפריט, אסטרטגיה TOT, Today or Tomorrow, אסטרטגיה שפועלת על מצבי קיצון, ונפתח את הטבלה עד הסוף, נמיין לפי Volume Average, ונוכל לראות שהמניה היחידה שיש לנו כאן היא מניה טבע. טבע הגיע למצב של TOT, אנחנו כמובן בודקים את טבע בארצות הברית, מכיוון ששם היא נקבעת, המחירים פה בארץ הם אמנם זהים למחירים בארצות הברית, אבל הסוחרים שכאן או המשקיעים לא באמת משפיעים על המניה עצמה, אלא מי שסוחר בארצות הברית על המניה בארצות הברית. בואו נעיף מבט על טבע בארץ, אפשר לראות את ההתנהגות של טבע בארץ, מניית ארביטראז' לכל דבר, בא לידי ביטוי דרך פערי הארביטראז'. אנחנו רואים שבכל מקום יש לנו פה פערים כתוצאה מהשלמה למחיר המניה שהיה ביום קודם, ביום מסחר קודם בארצות הברית. אנחנו רואים שטבע אכן נמצאת במצב של TOT גם בארץ, בשלושת ימי המסחר האחרונים, שלישי, רביעי וחמישי. אם אני אתקדם, נוכל לראות שביום האחרון, יום חמישי, טבע החלה כאן בירידה. אם אני אפתח את טבע בארצות הברית, בואו נעשה זאת. אנחנו נראה שכאן יש עוד גם את יום המסחר, גם הוא נסגר בירידה, עוד לא בא לידי ביטוי על הגרף הישראלי, מכיוון שאת הסקירה הזאת אני עורך לפני פתיחת המסחר הבוקר. אז בארצות הברית, אכן ה-TOT פה עבד בצורה נפלאה, קיבלנו כאן את האיתות. למחרת אנחנו רואים שטבע ניסתה עוד לעלות, אבל יצרה כאן תקרה כפולה על הרמה הזאת שכאן. ביום חמישי אנחנו רואים כבר את טבע יורדת למטה, יום שישי היא הייתה הרבה יותר למטה. זאת אומרת, מי שלקח TOT על טבע יכל למעשה אתמול לסגור את הפוזיציה ברווח של מעל 3%. בואו נחזור לתוכנת ג'ק בר אלרט, ואנחנו רואים שכל יתר המניות, מניות ללא מחזורי מסחר, יש לנו פה 160 שקלים, 500 שקלים, אלו מחזורי מסחר בשקלים, לעומת הדוח בארצות הברית, שם אנחנו מתייחסים למחזורי המסחר במספר מניות. אני בדרך כלל בודק מניות עם מחזורי מסחר מעל 100,000 ש"ח, גם זה לא הכי רצוי, אבל זה מה שיש לנו פה בבורסה שלנו, וכרגע טבע היא היחידה כאן שמופיעה עם מחזורי מסחר שהם בהחלט מספקים. נעבור לאסטרטגיה הבאה, G-Enter, כאן יש לנו מניה אחת בלבד. צריך להבין, למי שמתנהל בארץ, כמויות המניות שמופיעות בדוח הן מאוד נמוכות, לעומת כמובן הדוח בארצות הברית. אם אני אפתח את אסטרטגיה G-Enter בטבלת ארצות הברית, אנחנו נראה שיש לנו שם לא מעט מניות שניתן לבחור מהן, או שיש לנו את האפשרות באמת לעשות איזושהי בחירה. כאן, כמו שאנחנו רואים, יש לנו מניה אחת בלבד, אורמת טכנולוגיות, בואו נסתכל עליה. זאת מניית אורמת. כשאני פותח כל מניה לאסטרטגיית שמתאימה לאסטרטגיית G-Enter, אני תמיד אפתח את שלושת הממדים שלה, לכן זה מה שאני אעשה כרגע, אני אפתח כאן את שלושת הממדים. ההערה הזאת שקיבלתי כאן היא למעשה בגלל שאורמת טכנולוגיות הופקה ב-2015, אין מספיק נתונים כדי להראות כאן את ה-OBOS, האינדיקטור שמראה לנו על מצבי קיצון, לכן אני מחק אותו מהגרף החודשי. יש לנו כמובן את ה-OBOS על הגרף השבועי, ואנחנו רואים שהוא נמצא כאן בקיצון, ב-Oversold, אפילו ב-Oversold Extreme היה כאן.
וכנ"ל כמובן גם על הגרף היומי. למה קיבלנו את אורמת כג'י אנטר? מכיוון שאורמת חוזרת כעת לבדוק רמת התנגדות שנשברה לפני כן, ואני מדבר על הרמה הזאת שכאן. אפשר לראות שאורמת יצרה כאן שוב פעם תודעת שורט, והיא למעשה חוזרת לבדוק את הרמה הזאת הפעם כרמת התנגדות. אבל מכיוון שהמניה נמצאת עדיין במצב של קיצון, הרי ברור לנו שהפוטנציאל כאן להמשך כלפי מטה הוא יחסית נמוך, לכן במקרה כזה אני מוותר על כניסה למניה. אם הייתי רואה פה את ה-OBOS הרבה יותר גבוה, אין ספק שזאת הייתה מניה שמתאימה לשורט. זה דבר ראשון. הדבר השני, אי אפשר לעשות שורטים בישראל, או לכל הפחות, לא כל אחד יכול לעשות שורט בישראל, לכן במילא המניה הזאת גם כך לא מתאימה. בואו נעבור לאסטרטגיה השלישית, אסטרטגיית ספורט. אני מזכיר לכם שאסטרטגיית ספורט מורכבת משני פרמטרים בלבד. הפרמטר הראשון, המניה חייבת להיות במצב של קיצון, לא משנה אם זה אוברבוט או אוברסולד. אם אנחנו נסתכל פה על העמודה של ה-OBOS, אנחנו נראה שהמניות או שנמצאות מעל רמת ה-50 או מתחת למינוס 50. והפרמטר השני, המניה הגיעה לאיזשהו מצב של תמיכה או התנגדות. אסטרטגיה שהיא מתאימה יותר במהות שלה, או דומה יותר במהות שלה ל-TOT, אבל מצד שני, היא יכולה להיות אסטרטגיה שמתפתחת מהנקודה הזאת, ובסופו של דבר מגיעה ל-G-Enter. זאת לא הצטרפות אל המגמה השלטת, אלא הסתמכות על כך שהמניה נמצאת כרגע באיזשהו מצב של קיצון, וגם יצרה תקרה כפולה או רצפה כפולה. אם נמיין לפי עמודת הווליום, נראה שיש לנו פה את מניית פרטנר, מניית כלל ומניית מיטרוניקס. בואו נפתח את שתי הראשונות, פרטנר וכלל. זאת מניית פרטנר, אנחנו רואים פה את מגמת הירידה מאוד מאוד ברורה שלה על הגרף היומי. למעשה מאז תחילת השנה שפרטנר לא מפסיקה לרדת, והסיבה שקיבלנו את פרטנר לאסטרטגיית ספורט היא ההגעה שלה כאן למצב של רצפה כפולה. אנחנו רואים פה את התמיכה בד בבד עם מצב של קיצון. אם נסתכל על שלושת הממדים של פרטנר, נוכל לראות באופן מאוד ברור שפרטנר נמצאת בישורת האחרונה של מגמת הירידה שלה. עדיין כמובן יכולה להמשיך לרדת על פי הממדים הגדולים. אפשר לראות שבגרף השבועי היא כאן נכנסה או קרובה מאוד להיכנס לקיצון, על הגרף החודשי כנ"ל. זאת אומרת פרטנר עוד יכולה להמשיך ולרדת, אבל היא כבר מגיעה אל הישורת האחרונה של מהלך הירידות. אני לא יודע אם זאת הנקודה שבה היא תתאפר ומכאן היא תתחיל לעשות איזשהו מסע כלפי מעלה, אבל אני יודע שמבחינת הפוטנציאל נניח לעשות שורט על פרטנר לא באמת יעניק לי את מלוא הפוטנציאל שיכולתי לקבל אם הייתי עושה שורט ברמות הרבה יותר גבוהות. אז כרגע פרטנר נמצאת פה במצב של רצפה כפולה. אם אני מסתכל כאן מתחת לפני השטח, אני לא רואה עדיין איזושהי חדוות קניות או משהו שיכול לרמוז לכך שפרטנר מכאן תעשה איזושהי תנועה חזרה כלפי מעלה. יכול להיות שהיא תתקן בגלל שהיא נמצאת על הגרף היומי במצב של קיצון, יכולה בהחלט לתקן, בד בבד עם התמיכה שרבים יחשבו שהרמה הזאת היא מספיק טובה כדי להיכנס אל המניה, אבל לקחת בחשבון שהעלייה יכולה להיות קצרת טווח למספר ימים בודדים. אם אני מסתכל על הגרף, אנחנו רואים פה בצורה מאוד בולטת את הרגע שבו פרטנר עברה לתודעה של שורט על הממד הגדול, על הגרף החודשי, ובמשך 5 חודשים היא ממשיכה כלפי מטה. בסופו של דבר, הערכה שלי, פרטנר תגיע לאיזושהי נקודה שממנה היא כבר תתחיל לעשות את התנועה שלה כלפי מעלה, כאשר רמת היעד שלה יהיה לחזור לבדוק את האזור של 1700, ואז מעניק בתיאוריה פוטנציאל לא קטן של עשרות אחוזים. אבל צריך כמובן לעשות זאת בצורה נכונה. כרגע אנחנו מדברים על הטווח הקצר, ובטווח הקצר כל תיקון או כל עלייה היא תהיה לצורך ירידה, ורק אחרי שאנחנו נקבל איזושהי תבנית שתסמל לנו שמשהו קרה, משהו מהותי קרה,
אז נוכל לדעת שפרטנר בדרך למעלה. בואו נסתכל עכשיו על כלל. גם כלל הגיע למצב של רצפה כפולה, בד בבד עם אותה במצב של אוברסולד. מה שרואים פה על מעצמת הכסף, אנחנו רואים דווקא כניסה של כספים. אפשר לראות זאת בברים הגדולים האלה, הירוקים. כל יום כזה היה יום של איסוף, יום שהסתיים בניצחונם של הקונים, מה שמביא את מעצמת הכסף להיראות בצורה בלתי רגילה, שונה לחלוטין ממה שאנחנו רואים על גרף המחירים. בואו נסתכל על שלושת הממדים. אז מה שאנחנו רואים בכלל, אנחנו רואים קודם כל שלא רק שכלל יצרה כאן רצפה כפולה באזור הזה שכאן, מספר ימים, אלא גם מספר חודשים, רואים את זה באזור הזה שכאן, ועל הגרף השבועי רואים את זה באזור הזה שכאן, בהחלט רמה מאוד מאוד חשובה. אנחנו מדברים כאן על האזור של 5300, אם אנחנו מסתכלים על הגרף היומי, אנחנו רואים שבגרף היומי זה שקל אחד יותר למעלה, זאת אומרת 100 נקודות מעל ה-5300, זה נמצא ב-5400, זאת אומרת אנחנו יודעים שכלל הגיע פה לתמיכה מאוד מאוד חשובה של החודשים האחרונים. אם אנחנו מסתכלים על ה-OBOS, אנחנו רואים שהממדים הגדולים, היא לא נמצאת כאן במצב של קיצון, זאת אומרת אני לא יודע אם היא באמת בישורת האחרונה שלה, או רק במחצית הדרך, אבל מה שאני יודע שהאזור הזה כאן, הוא בהחלט אזור תמיכה, זאת אומרת, האזור שנעצרה כרגע כלל, הוא אזור שבו היא צריכה לעשות תיקון כלפי מעלה, כדי לשחרר את הלחץ על הגרף היומי. בגרף השבועי והחודשי, כמו שאמרתי, אין פה איזשהו מצב של קיצון. עכשיו בואו נעבור למניה שלא הופיעה בדוח, אבל היא מניה שהופיעה בכותרות בשבוע שעבר, ואני מתכוון למניית שיכון ובינוי. אלו שלושת הממדים של שיכון ובינוי, אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים בשיכון ובינוי, עוד טרם פרסום ההודעה, אנחנו רואים כאן כיצד השמועה עבדה פה יפה מאוד, היה מי שידע על הנושא הזה, אחרת היא לא הייתה עולה את כל העליות האלה שאנחנו רואים פה, לא היינו רואים כניסה כל כך גדולה של כספים, אני אגדיל את זה, תסתכלו לבד ותראו האם מישהו ידע על העסקה, בהחלט, בהחלט מישהו ידע, עוד בטרם זה נודע לציבור, רואים את זה בצורה מאוד ברורה, כיצד היה מי שאסף פה בכמויות מאוד מאוד גדולות במהלך כל העלייה האחרונה, עד פרסום למעשה ההודעה, יום חמישי האחרון, רואים גם את המחזור הגבוה, זאת כבר למעשה כניסת הציבור הרחב, והוא עושה זאת לאחר עלייה מרמת 540 עד רמת 680, זאת אומרת, אחרי 25% של עלייה, לציבור נודע על שיכון ובינוי. אז מה אנחנו רואים בכלל בשיכון ובינוי? האם יכולה להמשיך ולעלות? אז אפשר לראות שהמוכנות של המניה, דהיינו הפוטנציאל של המניה, הוא כל כך גדול בגלל שה-OBOS נמצא בממדים הגדולים בחלק התחתון, ואפילו ביומי לאחר עלייה של 25%, הוא עדיין נמצא במחצית הדרך שאותה הוא יכול לעשות על פי ה-OBOS. כמובן שכל מה שאני אומר הוא מסתמך על המקום של המניה בתוך התהליך. בדרך כלל אנשים מצפים שאחרי 25% תהיה כאן איזושהי רגיעה בגלל שהמניה מגיעה למצב של קיצון. זה לא המקרה כאן. פה אנחנו רואים שה-OBOS מגיע רק עכשיו לנקודת האפס, דהיינו לנקודה שבה הדלי של המוכרים והדלי של הקונים הוא פחות או יותר זהה, ומפה אחד הדליים יתחיל להתמלא באופן מסיבי יותר, ובמקרה הזה לדעתי זה יהיה כמובן הדלי של המוכרים, בעוד שהדלי של הקונים יתחיל לאט לאט להתרוקן, אבל זה ייקח עוד זמן. מה שכן כדאי להסתכל זה לראות שעל הגרף היומי היה לנו למעשה G-Enter. אם אני אסמן כאן על הגרף היומי את האזור הזה שכאן, אפשר לראות שביום חמישי המניה ירדה בנמוך שלה ובדקה את רמת אותה אזור של ה-650 כאזור התמיכה הנוכחי, זאת אומרת עכשיו כל הקונים מחכים פה באזור הזה לשיכון ובינוי שתרד לאזור של 650, אם היא תרד לדעתי מכאן היא תמשיך למעלה,
כאשר היעד הראשון של המניה עומד על האזור של ה-730 בערך, אפשר לראות את זה גם על הגרף השבועי, זאת תהיה כבר בדיקה של רמת התנגדות או G-Enter שלילי על הגרף השבועי. דהיינו, אם את צריכה להתממש, זה יקרה כנראה מהאזור של 730. אם אנחנו נראה אותה ממשיכה הלאה, יש בהחלט סיכוי שבסופו של כל התהליך, זה יכול לקחת גם מספר חודשים, אנחנו נראה את שיקול ובינוי מגיע קרוב לאזור של האלף, עשי שלה פה, ואז אנחנו כבר מדברים על בערך כ-30% עלייה מהרמה הנוכחית. בהחלט מניה מאוד מאוד מעניינת בגלל הסיטואציה שאנחנו רואים כרגע, בנייה בפעם הראשונה של תודעת לונג על הגרף היומי, מצב של OBOS, מצב פנטסטי, או נקודת זינוק פנטסטית לכך שהמניה יכולה להמשיך ולעלות. זהו, עד כאן הסקירה על מניות נבחרות מישראל. בהמשך היום אני אשלח לכם גם את הסקירה על מניות נבחרות מארצות הברית. אם אתם לא מנויים בשירות, אני מזמין אתכם להירשם לחודש ניסיון בכתובת שמופיעה כעת על המסך, לקבל את הסקירות, להשתתף בחדר הלימוד האינטרנטי, והכי חשוב, לקבל בכל בוקר את דוח חוזק ועוצמת מניות, כדי שתוכלו לבדוק האם המניות שלכם או מניות שאתם רוצים לרכוש נמצאות כעת באיזשהו מצב של קיצון. תודה רבה לכם שהצטרפתם אליי, ולהתראות בהמשך.